כאשר המטוס עולה מעל העננים, תמיד זורחת שמש. נטו, נטו, כמובן, נטו. מה זה ברוטו 30,000 דולר בארץ, בחיית, מה אתה מסתלבט עליי? בואו נעבור לחוק מספר 3. אני קורא לזה חוק העננים. חוק העננים, כן. יוצא לי לטוס המון, בזמן האחרון פחות כמובן, כי כבר נמאס לי, כבר התעייפתי, חלס. אני לא יכול כבר לראות את המטוס. נראה לי פעם האחרונה עליתי למטוס ב... מתי זה? בפברואר? כשהייתי פה במפגש, מאז לא טסתי. חלס. הייתה לי תקופה שממש חייתי במטוס, גרתי בתוך מטוס. אני מדי פעם הייתי יורד על יבשת, כן, לקרקע, מדי פעם. כן, ושימו לב חבר'ה, שמתי לב לתופעה אחת מאוד מאוד חשובה, שכאשר המטוס ממריא, כן, לא משנה איזה מזג אוויר שם למטה. כאשר המטוס עולה מעל העננים, תמיד זורחת שמש. לא משנה, למטה יכול להיות גשם, יכול להיות שלג, רוחות, לא יודע מה. העולם יכול להתהפך שם למטה. ברגע שהמטוס עולה מעל העננים, תמיד זורחת שמש. בכסף זה עובד בדיוק אותו דבר. יש איזשהו גבול של כסף שכבר לא משנה כמה אתה מרוויח. עדיין אצלכם בחיים זורחת שמש. אין הבדל גדול בין אם אתה מרוויח 30,000 דולר בחודש, או 80,000 דולר בחודש, או 300,000 דולר בחודש, אין הבדל גדול. יש פה מישהו שמרוויח מעל 100,000 שקל בחודש? יש כאלה? עוד. תלוי מתי, כן, אוקיי. אז יכול להיות שמה שאני מדבר עכשיו זה קצת רחוק מההבנה שלכם, אבל חבר'ה, אין הבדל גדול בין 30 ל-300. מבחינת הגובה, כן יש הבדל כמובן, אבל מבחינת המראה של החיים, מבחינת של האיכות של החיים, מבחינת של איך אתה מרגיש כלפי הסביבה וכלפי העולם, לא משנה בכלל. זה פשוט עוד אפס נוסף בחשבון, זה הכל. דולר, כן? מה? דולר, כמובן, כן, לא, דווקא דולר, זה משנה. ב-30,000 שקל זה לא מעל העננים, זה הרבה מתחת, אוקיי? כן. חבר'ה, לא משנה, אתם לא יכולים ללבוש 5 חולצות בבת אחת. אתם לא יכולים לאכול ב-8 מסעדות בבת אחת. אתם לא יכולים לאהוב 6 בחורות בבת אחת. זה די קשה. ולא משנה כמה כסף יש לך כבר. זאת אומרת, יש איזשהו גבול שכאשר אתה עולה מעליו, שום דבר כבר, מבחינת האיכות החיים כבר שום דבר לא משתנה. אוקיי? עכשיו, יש שתי... גישות לא בריאות, בוא נקרא לזה ככה. יש גישה אחת שאומרת, לא משנה לי כמה אני מרוויח, גם 3,000 שקל זה טוב. זאת אומרת, בן אדם נמצא מתחת לעננים, כן? ואומר, עזוב, שום דבר לא נמדד בכסף וכולי, אין בעיה, הוא יכול לחשוב כמו שהוא רוצה. אני נמצא מתחת לשטיח, לא מתחת לעננים. כן, כן, כן. ויש אלה שעברו כמובן את הגבול הזה, והם שואפים לעוד, אבל... הרצונות של אנשים האלה שונים מאוד מהרצונות של אנשים האלה. כי אלה כבר מעל העננים, תמיד. והמוטיבציה שלו לזוז ולהרוויח יותר היא שונה מאשר של בן אדם הזה. אוקיי? בן אדם הזה שחי מתחת לעננים, הוא חייב לשרוד. הוא חייב לשים מגנים כדי שלא יהיה גשם, הוא חייב לשים אנטי רוח, מערכת אנטי רוח, כדי שהרוחות לא יסיטו את המטוס שלו וכו'. כן? בן אדם שעבר את הגבול הזה בחיים שלו, הוא כבר לא צריך את ההגנות האלה, הוא כבר מעל לעננים. המוטיבציה שלו לגדול היא שונה.
$30,000, ואני לא סתם אמרתי את המספר הזה. זה מספר בדוק, מדוד, במשך הרבה מאוד זמן. $30,000 זה סכום שמאפשר לכם לחיות בכל מקום בעולם. לא משנה. בתל אביב, במוסקבה, בהונג קונג, בטביליסי, בניו יורק, בלונדון, לא משנה איפה. זה סכום שמספק לגמרי את הצרכים האנושיים שלנו. מה שמעבר לסכום הזה, זה כבר משחקים אחרים. בבקשה, בריאות, צדקת. נטו, נטו, כמובן, נטו. מה זה ברוטו $30,000 בארץ, בחיית, מה אתה מסתלבט עליי? $30,000 נטו, ברוטו בארץ זה... בקושי. עם ברוטו לא הולכים למכולת. כן. בוא נגיד ככה, כמעט ולא נשאר חור בעולם שלא דרכתי בו. הייתי בכל החורים, החל מלונדון ועד למוסקו, ולא יודע, בהונג קונג ואיפה עוד לא. וחבר'ה, יותר מסכום הזה בחודש, קשה מאוד לבזבז אותו אפילו. ואני מדבר איתכם על לחיות כל יום במלון, ולא מלון דרק, אלא מלון טוב. אוקיי? אני מדבר איתכם על כל יום לאכול לפחות 3 פעמים במסעדות, גם בבוקר, גם בצהריים, גם בערב, במסעדות. אוקיי? זה סכום שלגמרי מספק את הצרכים. כמובן, אדגיש, כמובן, יש לפעמים סטיות, גם לי. לפעמים אני רוצה בקבוק יין שעולה $5,000, לפעמים אני רוצה לשכור יכטה לאיזה שבוע, יש סטיות, אני לא אומר שלא. אבל זה לא סטיות שמתרחשות כל פעם ובשביל זה, זה משהו שקורה מדי פעם. זה לא משהו שבשבילו צריך להתאמץ ולעבוד קשה. אוקיי, מבינים את זה? צריכים של בן אדם או צריכים של משפחה? מדובר על בן אדם, פרייבט. פרייבט, אוקיי? כן, משפחה כמובן צריכה יותר. אני מדבר כרגע על בן אדם, אני לבד, אוקיי? אני נהנה מהחיים לבד, סולו. אוקיי? כי משפחה, אתה יודע, זה כל אחד והשיגונות שלו. יש משפחות שהוא חי גם פה, יש לו משפחה נוספת במדינה אחרת, יש לו עוד משפחה... תשמע, יש משפחות ויש משפחות, כן? זה תלוי. זה אני מדבר על כסף סולו. כן. עכשיו, למה דווקא $30,000 ולמה אני כל כך אוהב ומתחבר לסכום הזה? שימו לב, שימו לב. $30,000 שווה $1,000 ביום. זאת אומרת, אני צריך כולו להתאמץ פעם אחת, להפוך את העולם, לא יודע, לאמץ את השכל שלי, לעשות איזשהו משהו, לעשות איזושהי הכנסה פסיבית קבועה, שיהיה לי $1,000 ביום, כולל שישי ושבת וחגים, אגב. כי גם בחגים אנחנו אוכלים. במיוחד בחגים אנחנו אוכלים. אוקיי? וכאשר צריך לשלם עבור דירה, אף אחד לא אומר לנו, אתה יודע מה, בחג תנוח. מה פתאום, גם בחג יורד מהחשבון. יורד ועודך. אז ככה $1,000 ביום, זה הסכום שאתם צריכים לשים אותו בתור מטרה, זה קצת לשאלה שלך, טיפה. אוקיי? איך לשנות את התסריט, איך לשנות את בקרת האקלים אצלך בראש. תשימו את הסכום הזה אצלכם בראש כמדד, כן? כאיזשהו קונספט, איזשהו סכום קונספטואל שצריך להגיע אליו. עד כאן ברור? כרגיל, ככה זה כן, ככה זה לא, בואי ננסה. ברור, יופי, מצוין. היה לי בחור אחד, כרגיל חלם על מיליונים ומיליארדים, אחרי שהסברתי לו את השיטה, אם אפשר לקרוא לזה שיטה, אחרי שהסברתי לו את החוק של העננים, הוא איזה שבועיים לא דיבר איתי. הוא אמר, אלי, הרסת לי את החיים, הורדת אותי מהחלומות שלי. החלומות היו מעלה. כן. אחרי שבועיים בחור חזר ואומר, אלי, בואי נה, אני מתעורר בבוקר ואני מזה רגוע.
ואני מה זה שלם עם עצמי, ואני מה זה כיף שלא צריך לרדוף אחרי לא ברור מה, ואני יודע מה בדיוק אני צריך. תוך חודש, העצלן הזה, הגיע לתוצאה הזאת, כי הוא ידע בדיוק מה הוא צריך ובשביל מה הוא צריך. כי $1,000 ביום, חבר'ה, זה לא מיליונים, תסכימו איתי. זה לא מיליארדים, זה לא אני צריך להפוך להיות עכשיו, לא יודע, ביל גייטס מספר 2, או וורן בפט מספר 3, כן? זה ממש לא, זה ממש... כולה להעלות מהרדנים, זה הכל. וזו משימה לא כזאת קשה, כפי שיכול להיראות לכם, אוקיי? עכשיו, כאשר יש לכם את הסכום הזה בראש, הרבה יותר קל להשיג אותו, אתם פשוט משנים את התסריט ואת הטמפרטורה של החדר שלכם. זאת אומרת, המטרה שלנו היא לא לעשות מקסימום של כסף. המטרה שלנו היא להרוויח את המינימום הנדרש כדי לעלות מעל העננים. אני אחזור על המשפט הזה, כי זה החוק בעצם. חוק מספר 3. המטרה שלנו זה לא להרוויח מקסימום כסף, המטרה שלנו להרוויח מינימום נדרש כדי לעלות מעל העננים. מקווה שהרעיון ברור.